רבותיי, כל אחד צריך לדעת, אל תקבור לאף אחד. בחיים שלך אל תקבור משאלות לבן אדם. אפילו אם זה נראה לך גרנדיוזי. לא לבן שלך ולא לבת שלך. אפילו אם זה נראה לך, אתה, נו, מה אתה? אתה בקושי קם בבוקר, אתה רוצה להגיד לי שאתה רוצה להיות? מצוין! תשאף, אתה תצליח, אל תדאג, יש לך כוחות, תמשיך! אפילו שלעת אתה זה נראה רחוק. רבותיי, יש דבר כזה רחוק, אני שואל אתכם שאלה, יש דבר כזה רחוק? אתם חושבים שכשביל גייטס היה ילד, מישהו יגיד לממדים כאלה של כסף? דרך אגב, מישהו אמר לי אתמול, הרב, שמעת מה קרה? אמרתי לו, מה? היה לי מסכן ביל גייטס, מה קרה? יש כבר מישהו יותר עשיר ממנו. מישהו עקף אותו, השם ירחם. לא ביל גייטס, סליחה, היה עכשיו מישהו, ביל גייטס כבר מזמן נשאר מאחורה. יש אחד, ג'וזף פזוס, הוא מעל ביל גייטס, עכשיו בא מישהו עקף תאו גם כן. הוא נהיה למעלה למעלה. אז מה? מישהו פעם היה מאמין שאותו אחד שיעשה איזה חברה, הוא שיחק ועשה, אני יודע, מייקרוסופט, האמין שהוא יגיע לממדים האלה. הוא הלך, עשה איזה משהו, ופתאום, מי מבין? מישהו היה מאמין פעם, רבותיי, שראה את מרן הרב עובדיה הילד, האמין מי זה יהיה הילד הזה? היו גדולים שקלטו עליו, פאק, אמרו זה, חבל על הזמן. אבל היו כאלה שידעו, אבל מרוב קינה אמרו, עזב, עזב, עזב. יש כאלה דברים, לצערנו רבותו, יש קטע של קינת איש מרעהו. וכל אחד צריך לדעת, הלו, מה אתה מקנה? תשמח בכל יהודי שעובד את הקדוש ברוך הוא. אתם יודעים, לא זוכר איזה ספר הביא את זה, זה היה בשבט מוסר. שבט מוסר הביא את זה כמדומני. או שזה הביא את זה ראשית חוכמה, אני לא זוכר. הוא כותב ככה, אתה רוצה לדעת אם אתה אוהב את השם או לא? תקשיבו טוב. אתה רוצה לדעת אם אתה אוהב את השם או לא? אני אוהב את השם, השם, אני אוהב אותך, כפרה עליך, השתבח המלך. כל המילים האלה מאוד יפות. צ'קינג, בדיקה, בוא נעשה טסט. אתה אוהב את השם? אתה רוצה לדעת אם כן או לא? הוא אומר ככה, אם אתה נכנס לבית מדרש, לבית כנסת, ואתה רואה שהבית כנסת ריק, ואתה אומר, השתבח שמו, יש מקום לשבת, איזה כיף, ואיזה מזל שלא באו הרבה, אתה שונא את השם. אבל אם באת לבית הכנסת, אתה רואה כל מפוץ עצמי במקום לשבת, אתה אומר, השתבח שמך, לא תראה כמה באו לשיעור, להתפלל, יא! אתה אוהב השם. שמעתם? הוא אוהב את עצמו, הוא רוצה כיסא. אין הרבה אנשים שלא יהיה. אבל מה עם כבוד המלך? מה אכפת לי ממנו? אתה לא אוהב את השם. אתה אוהב את עצמך, אתה שקרן.